שלום, כאן ניה בועז פיילר עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-18 ל-26 באפריל. על 20-20 חברים, כן. אני ממש מקווה, קודם כל בוא נתחיל רגע במשהו אישי. אני מאוד רציתי להיות יותר נשית כל שבוע. אך גם אותי הקורונה תפסה. אין מי שיוריד לי שערות, אין מי שייתן לי הורמונים. אין פגישות בבתי חולים, אין פגישות אצל קוסמטיקאיות. אם אתן חושבות שלהישאר נשית כאשר בבוקר צומחים לך זיפים על הפנים כמו כלניות אחרי שדה קטל, תשכחו מזה. אין כמו קצת זיפים דרך הקונסילר בשביל לעשות אותך יפה. נכון? אז הדיספוריה חוגגת בימים האלה, אבל חוץ מזה הכל טוב. האמת שבאמת הכל טוב. רק אני מאוד מקווה, סלאש מקווה, שעכשיו כשזה עובר סוף כל סוף, יחזרו הפגישות במכונים למיניהם הרפואיים והקוסמטיים, ואני יוכל להמשיך את התהליך. אמן ואמן. אז בואו נדבר על השבוע בשמיים. מי שראה את הסרטון האחרון, מי שראתה, ודאי זוכרת שדיברתי על אווירה של חשיפה, של שפיטה, של התנהלות לקויה, גם במקומות האישיים שלנו, ואולי איזשהו תיקון דרך, וגם במקומות היותר ציבוריים, יותר חברתיים, הפוליטיים, הממשליים, אנשים בעמדות כוח, בעצם השיטה שצריכה להשתנות. והשבוע אנחנו ממשיכים את השינויים האלה. קודם כל תזכרו, אני הבטחתי הקלה מאמצע אפריל, ואני אכן חושב שהיא כבר כאן. אני חושב שהיא מתגברת השבוע. השמש נכנסת ב-19 לחודש למזל שור. ברוך בואך שמש למזל שור, ומזל טוב לכל השבריות והשברים שם. יקיריי ויקירותיי. והקצב הוא נהיה הרבה יותר רגוע, הרבה יותר מרוכז על סיפוק ועל על, על איזושהי הרמוניה טבעית, לא מרוצה אחרי דברים שאולי היום נראים לנו כאילו קצת קפצנו מעל הפופיק בעשורים האחרונים. זה גם זמן שבו ונוס עומד במשולש למאדים, עם המון אנרגיה, עם המון יכולת לברוא, עם המון יצירתיות, עם לא מעט מיניות, עם לא מעט שמחת חיים. מרקורי עומד במשושה למאדים ומביא איזושהי קדמה מחשבתית, רצון לפחות לחתור קדימה במחשבה, בתפיסה, בהבנות, לחקור. ויום ראשון נראה טוב בשמיים מהבחינה הזאת, גם יום שני. אבל ככל שאנחנו מתקרבים ליום שלישי, אנחנו מתקרבים למרובה בין שבתאי לבין השמש. וזה באמת זמן של חשבון נפש. זה זמן שהרבה פעמים אנחנו מקבלים סטופ. רגע, האם מה שאנחנו עושים הוא בוגר מספיק, אחראי מספיק, יושב מספיק, נכון, בשל מספיק? ואנחנו יכולים גם לחוות את התחושה שגם אנחנו צריכות או צריכים להתעדכן. שהחוקים שלנו, שהנה עכשיו שאנחנו חוזרים אל השגרה, המבנה, מערכת ההפעלה שאיתה אנחנו עובדים חייבת להשתנות, חייבת להתעדכן, ואנחנו נקראים לפעולה בזמן הזה, גם באופן אישי וגם באופן ציבורי, חברתי ופוליטי. כלומר, אלה דרישות שיהיו חלק ממה שגם המנהיגים והמנהיגות שלנו יתמודדו איתם, או המערכת בכללה. יום שלישי עם לא מעט אנרגיה בשמיים, יום לא רע להמשיך להיאבק בו על מה שנכון וצודק, אבל בצורה הרמונית. כלומר, לא לנענע את הסירה יותר מדי, אלא לזכור שאנחנו כולנו באותה סירה. יום רביעי הוא יום הרבה יותר עצבני. הירח אומנם בשור, אבל יש מרובעים לפלוטו וליופיטר שמגבירים מאוד את האמוציונליות ואת האובססיביות.
הם טובים לאינטימיות ביום רביעי, הם טובים לסשנים פסיכולוגיים או שמניסטיים, אבל מלבד זאת צריך לשים לב לדרמה. יום חמישי, ה-23, הוא ירח חדש. ירח חדש בשור, במעלה השלישית של שור, ומי שרוצה לדעת איך הירח הזה משפיע עליה, תסתכל על המפה האישית שלה, ואם הירח הזה נוגע או עושה זווית לנקודות חשובות במפה שלה, למשל אם היא נולדה בתחילת הקרב, הירח הזה מאוד משפיע, או בתחילת מזל שור, או בתחילת מזל אריה, או בתחילת מזל דלי. עכשיו, ירח חדש הוא זמן של החתמה אנרגטית. מה שעובר בתוכנו ביום יומיים לפני וביום יומיים אחרי, נשאר איתנו לאורך החודש. אז לשים מאוד לב למה עובר בכם כשאתם נמצאים בימים האלה של רביעי, חמישי, שישי. הירח החדש הזה בשור בדרך כלל מבטא המון סיפוק, המון פוריות, המון אמנותיות וכישרון, ואיזשהו זמן של התענגות בשפע של האביב, בשפע של כדור הארץ, והוא מביא איתו את השמחת חיים האביבית הזאת, קודם כל. זה מחזור עם המון המון יכולת בריאה. אבל הפעם הוא קורה בצמוד לאורנוס, כוכב השינויים וההארה, אוקיי? והמרידה, הכוכב החברתי, אוקיי? ובמרובה למאדים, שזה כוכב השפיטה, שגם הוא נמצא בסמל של דלי, אורנוס, בעצם של הסמל היותר מתקדם, היותר חברתי. אז מה שאנחנו יכולים לראות פה זה שפיטה מצד חלקים שונים בחברה, כל מיני קבוצות בחברה שנשפטות או שופטות, אוקיי? בחודש הזה, ויש ביקורת כלפיהן או ביקורת שלהן כלפי אחרים. כלומר, יש פה עניין קבוצתי אידיאולוגי. אנחנו יכולים לראות זה גם בחיים הפרטיים שלנו וגם בחיים היותר קולקטיביים, ציבוריים. וזה זמן שדורש שינוי ועדכון בחוקים, כמו שאמרתי. החודש הזה, בגלל שהוא נמצא בצמוד להיבטים האלה, הוא לא יהיה שקט. הוא לא יהיה שלב. יהיה בו הרבה שפיטה, יהיה בו הרבה שינויים, יהיה פה הרבה עדכונים, יהיה פה לא מעט מרידות, ואנחנו נוכל לראות לא מעט שינויים שלטוניים, חוסר רציבות שלטונית בחודש הקרוב. גם אצלנו המערכת משתנה. אל תחפשו יציבות בזמן הזה, תחפשו עדכונים כל הזמן. איך אנחנו משתדרגים? איך אנחנו עושים את זה יותר יעיל, יותר נכון? איך הולכים קדימה? יאללה, יאללה, יאללה. אני לא אוהב את המילה הזאת יאללה, כי זה יא אלוהים בערבית, זה כאילו שם השם. אבל זה עדיין יוצא לי לפעמים. אז מהר, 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 להסתכל קדימה, איך אנחנו מתקדמות ומתקדמים. והאנרגיה הזאת הופכת להיות יותר חזקה בחמישי ושישי, ואפילו לקראת יום ראשון, ה-26 לחודש, כשהשמש תצמד אל אורנוס בדיוק. הייתי אומרת שזה הזמן הכי טוב בשנה לשינויים, לעדכונים, לשדרוגים. ואנחנו כולנו צריכות וצריכים להיזהר מאוד לא להיות שופטים קצרי רוח וחמי מזג בזמן הזה. לא להשתמש בשוט ובפטיש יותר מדי. לא לגבי עצמנו ולא לגבי אחרות ואחרים. יום שישי, יש ירח מרובה למאדים בבוקר, שימו לב, גם אם אתם עושים פעילות גופנית או משהו יותר, לשים לב בבוקר ביום שישי. ושבת וראשון, יש עוד פעם אופי של חשיפה, אופי של מידע חדש שמתגלה. במיוחד ברמות החסויות, הגבוהות, העוצמתיות, הפוליטיות. זה יכול להיות גם ברמות המיניות, זה יכול להיות דברים שהיו מוחבאים, מטויחים. מרקורי עושה מרובה לפלוטו ויופיטר, שבדיוק פלוטו מתחיל לזוז אחורה והשמש צמודה לאורנוס. אין זמן טוב מזה לשינויים, לעדכונים ולתובנות לגבי דברים שהסתתרו בצללים, גם אצלנו בחיים, גם אצלנו ברגש, גם אצלנו במערכות היחסים.
גם אצלנו בתקשורת, במה שאנחנו חשבנו, בום, אנחנו מגלים שהיינו טיפשים, בום, אנחנו מגלים שהיינו בורים, בום, אנחנו מגלים שלא הבנו מספיק, שלא ראינו מה הסתתר שם מאחור. לאפשר לעצמנו את הגדילה הזאת, לאפשר לעצמנו את הפרידה הזאת. פלוטו גם אחראי על סילוק של פסולת. ברגע שדבר נצרך, שהחומרים החיוניים נלקחו ממנו, שאנחנו ניזונו ממנו וגדלנו, הוא כבר לא חיוני לנו, אנחנו צריכים להיפרד ממנו. הוא הפך לפסולת, הוא מרעיל אותנו. יש פה הרבה תהליכים של הוצאה של פסולת שהולכים לקרות בשבוע שבועיים הקרובים. אני רוצה להזכיר שאני עדיין במחירי קורונה. זה בשבוע שבועיים הקרובים הולך להיפסק. אם אתם רוצים להירשם, רוצות להירשם למחזור חדש של קורס מתחילות בכמעט חצי מחיר, 40% הנחה. בשלושה תשלומים של 500 שקל כל אחד. במקום ב-3,000 שקל ב-1,500 קורסים, ואתם יודעים אסטרולוגיה בעצמכם. שיעורים פרטיים. כל הקריאות איתי ב-40% הנחה. תנצלו את זה. וכמובן, שאלות. וכל דבר אחר שאתם צריכות וצריכים, אני פה. תודה שאתם משתפים את הסרטונים האלה ומגיבים עליהם. שיהיה לנו שבוע מוצלח, אביב מוצלח. כאן אני, בועז פיילר. להתראות.